זה האוסף הנגרי ברצים של לירז. לירז, מה אתה יכול להגיד לי על כל הבובות האלה? מאיפה קיבלת אותם? מה תגיד? לא יודע, אני שואל אותך. אין פה בהתחלה? כן, מי קנה לך? שרה. איפה קנית את זה? אתה לא זוכר? ואיזה מכל הבובות אתה הכי אוהב? חלל. מה עוד אתה אוהב? אתה יכול להראות לנו? לקום ולהראות לנו? איזה בובה היא הכי חזקה מכל הבובות? יש לה את הכוח הכי חזק. ולמה היא חזקה? יש לה לייזר. ואיזה בובה היא הכי גדולה וכבדה? ומה היא עושה? ואיזה בובה מתפוצצת? ומי השמנה? מי הכי שמנה? עם פצעים על הפנים. ומה היא עושה? שתה. אין לה איזה משהו שהיא עושה? ומי זורקת ביצים? שמע, יש לך אוסף יפה מאוד. כל הכבוד. עכשיו אני יכול להגיד רק שאני גם רוצה כזה ואין לי כסף, אז בפעם הבאה תסביר לנו על משהו אחר. זהו?